וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. ויקהל העם על הארון, ויאמרו אליו, קום, עשה לנו אלוהים, אשר ילכו לפנינו. כי זה משה האיש, אשר העלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. ויאמר אליהם הארון, פרקו נזמי הזהב, אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, והביאו אל הארון. ויקח מידם, ויצר אותו בחרת, ויעשהו עגל מסכה. ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. וירא הארון, ואיבן מזבח לפניו. ויקרא הארון ויאמר, חג לאדוני מחר. וישכימו ממחרת, ויעשו עולות, והגישו שלמים. וישב העם לאכול ושתו, ויקומו לצחק. ויאמר אדוני אל משה, לך רד כשחט עמך, אשר העלית מארץ מצרים. סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתם. עשו להם עגל מסכה, והשתחוו לו, ויזבחו לו, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. ויאמר אדוני אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם קשר עורף הוא. ועתה, הניחה לי, ויחר פי בהם ואכלם, ועשה אותך לגוי גדול. ויחל משה את פני אדוני אלוהיו, ויאמר, למה אדוני יחרה אפך בעמך, אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? למה יאמרו מצרים לאמור, בראה הוציאם להרוג אותם בהרים, ולכלותם מעל פני האדמה. שוב מחרון אפך, וינחם על הרעה לעמך. זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת להם בך, ותדבר אליהם, הרבה את זריכם ככוכבי השמיים. וכל הארץ הזאת, אשר אמרתי, אתן לזרעכם, ונחלו לעולם. וינחם אדוני על הרעה, אשר דיבר לעשות לעמו. ויפן וירד משה מן ההר, ושני לוחות העדות בידו. לוחות כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים. והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב, מכתב אלוהים הוא, חרוט על הלוחות. וישמע יהושע את כל העם ברעה, ויאמר אל משה, כל מלחמה במחנה. ויאמר, אין כל ענות גבורה, ואין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע. ויהי, כאשר קרב אל המחנה, וירא את העגל ומחולות, ויחר אף משה, וישלח מידו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר. ויקח את העגל אשר עשו, וישרוף באש, ויטחן עד אשר דק. ויזר על פני המים, וישק את בני ישראל. ויאמר משה לאהרון, מה עשה לך העם הזה? כי הבאת עליו חטאה גדולה. ויאמר אהרון, אל לך אף אדוני, כי ידעת את העם, כי בראו. ויאמרו לי, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש, אשר אלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. ואומר להם, למי הזהב? התפרקו ויתנו לי, והשליחהו באש, ויצא העגל הזה. וירא משה את העם, כי פרעו הארון לשמצה בקמיהם. ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר, מי לאדוני אלי? ויאספו אליו כל בני לוי. ויאמר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שימו איש חרבו על יריחו, עברו ושובו משער לשער במחנה, וירגו איש את אחיו ואיש את רעהו, ואיש את קרובו. ויעשו בני לוי כדבר משה, ויפול מן העם ההוא ביום ההוא 3,000 איש. ויאמר משה, מילאו ידיכם היום לאדוני, כי איש בבנו ובאחיו, ולתת עליהם היום ברכה. ויהי ממחרת, ויאמר משה אל העם, אתם חטאתם חטאה גדולה, ועתה, אעלה אל אדוני אולי כפרה בעד חטאותיכם. וישב משה אל אדוני ויאמר, עד אנה, חטא העם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב. ועתה, אם תישא חטאתם, ואם אין מחנינה מספרך אשר כתבת. ויאמר אדוני אל משה, מי אשר חטא לי, אמחנו מספרי. ועתה, לך נחה את העם אל אשר דיברתי לך, והנה מלאכי ילך לפניך, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם,
ויפגוף אדוני את העם, על אשר עשו את העגל, אשר עשה אהרון.